השבוע בזוג אופרת, מי שמופתע שיקום, האיבה המחודשת בין נתניהו לבנט, היא הדבר הכי צפוי שקרה כאן מאז שנכפתה על נתניהו ממשלה שהוא לא רצה בה, גם אחרי שהאשים את ראש הממשלה באובדן עשתונות, שר הכלכלה ממשיך לחבוט. זה לא יקרה וזה לא יכול לקרות. אתם יודעים למה? כי הם יהרגו אותם. המשלחת הפרלמנטרית חזרה השבוע מאושוויץ, וזה הרי לא היה מובן מאליו, אחרי שמנכ״ל הכנסת הפציר בכולם להיפגש ליד הקרמטוריום, ואחרי שאנדריה בוצ'לי סיים את הנאמבר שלו קצת אחרי חצות, הגיעה תורה של התקלה במטוס ישראל, שהורידה ארצה את נבחרי העם. במשך השעות הארוכות של ההמתנה התפתח פה הווי וחברותה, אחד מאחל לשני איחולים, והאיחול הפופולרי ביותר כרגע הוא שלא תיגמר לך הבטריה בסלולרה. עוד לא יבשו העתים מההספדים על שרון, וכבר הספקנו להיפרד מאייקון פוליטי אחר, שולמית אלוני, שהלכה לעולמה. אמירת זכויות האדם כנראה לא הייתה אוהבת במיוחד את מה שמעולל השר לביטחון הפנים לטרנסג'נדרים. הם ירדו מרכביהם בסמוך לטרנס צ'סטרית. אני מקווה שאני אומר נכון, לא? טרנסג'נדרית. מה? כבר שבוע עבר בלי ששר החינוך השיק רפורמה, או לפחות התפלסף על למידה משמעותית או משמעות לימודית. מורים שמפוטרים בשל עמדה פוליטית מעסיקים אותו פחות מרפורמה בזמני ההפסקות הפעילות. כבר הרבה זמן שלא הייתה לו סיבה להיקרע מצחוק. די, נו, גפני, מספיק. לא, רבות. האחת תופעה הולכת וגוברת של החדרה. האחרונים הגיח רעיון חדש. יהודים יחיו וישארו במקומם, אבל תחת ריבונות פלסטינית. אז אני אשיב בפשטות. זה לא יקרה. זה לא יקרה וזה לא יכול לקרות. אתם יודעים למה? כי הם יהרגו אותם. ואחרי 5 שנים של ניווט מבוקר, אחראי ושקול, אנחנו בקרוב נדע אם ניתן להמשיך את המסע ומתן עם הפלסטינים. נדע אם אפשר יהיה להמשיך את המסע ומתן עם הפלסטינים, ואם יש לנו פרטנר בצד של הבית היהודי. התוכנית הזאת מוקלטת עוד בטרם סיומו של המשבר הדרמטי, אבל אני חושב שמי שיראה את השידור החוזר גם בעוד 8.5 חודשים יוכל כבר לדעת ש... מה זה גם בעוד 8.5 חודשים? יש נטייה לערוץ... גם בעוד 8.5 שעות, לא? יש נטייה גם בערוץ הכנסת. לא, אבל בסדר, אבל כאילו... בוא נדבר רגע על המשבר הזה. המשבר הזה לא נובע משום דבר אחר זולת 3 מילים. אידיאולוגיה, אידיאולוגיה... 2 מילים, אובדן עשתונות. כן. אלה 2 המילים... מהתבטאות עצמו. בדיוק, משם זה התחיל. מההודעה, הבהולה, והקצת לא ברורה, של נפתלי בנט ביום ראשון בערב, פטיש 10 קילו על זבוב. מה לא ברור? הכל ברור. הכל ברור, כי אין פה עניין אידיאולוגי. הרי אם היה פה משהו אידיאולוגי... מבחינת בנט. מבחינת בנט, אז ביום שישי בבוקר, כאשר ראש הממשלה משמיע את ההתבטאות הלא פחות ממדהימה, בדבוס, און דה רקורד, נכון, שלא יפנו אצלו אף יהודי. אז הוא היה משגר הודעת תמיכה בשם הבית היהודי, תודה לראש הממשלה. מכיוון שההודעה הזאת לא נשלחה, וכן פורסמה ההודעה, או יותר נכון, הסטטוס על אובדן עשתונות, אתה מבין שהמטרה... זה לא הסטטוס, הייתה הודעה. גם סטטוס, כן. קודם סטטוס, ואז ההודעה, ואז נחו, כמו גבעת התחמושת. אז מזה אתה מבין דבר אחד, שהמטרה היחידה שמדריכה את בנט, זה איך לקחת מנתניהו בכפית, בקשית יותר נכון, את הבוחרים האלה. אבל אני רוצה רגע להתעכב על העניין הרטורי בכל אופן של אובדן עשתונות. האחרון שדיבר על אובדן עשתונות של נתניהו היה אריאל שרון, שעשה זאת בפומבי. כי יש כמה דברים שיכולים לשגע את נתניהו שאומרים עליו. נלחץ, מזיע, פניקיסט, אובדן עשתונות. וברגע שאתה משתמש באחד מ4 הביטויים הללו, אתה גוזר עליך מאבק עצבני מול ראש הממשלה, וזה בדיוק מה שקרה. זה בדיוק מה שקרה, ובוא נגיד ככה, זו לא תהיה הפעם הראשונה שדבריו של השר הכלכלה נאמרים שלא לאחר סיעור מוחות ארוך אל תוך הלילה. אם אני אקבל פקודה לפנות יהודי מביתו ולגרש אותו, אני אישית, המצפון שלי לא יאפשר, אני אבקש מהמפקד לפתור. כלומר, תעדיף ללכת לכלא? כן. יש לי חבר שקוראים לו יואב, הוא שירת בגולני, והיה בהתקלות וחטף רסיס ליד הישבן. אתה יכול לנסות לפתור את הבעיה על ידי הוצאת הרסיס, אתה מסתכן 50% שאתה תהיה משותק לכל חייך.
או תשאיר את זה שם ומעט לעט בחילופי עונות קצת יכאב לך. לפעמים הרצון הכוזב להגיע לשלמות מוביל לאסון. מדינה פלסטינית תרסק את כלכלת ישראל. אתה יכול להגיד בכנות איך תוכל לעבוד עם נתניהו ועם אשתו של נתניהו אחרי כל מה שהיה ביניכם? אתה מוכן פעם אחת בכנות לדבר על זה? יהיה בסדר, אנחנו... יהיה בסדר, זה מה שאתה אומר לי? כן, בחייך. זה מה שהיו אומרים בסיירת. קודם כל, באמת, אנחנו שירתנו באותה יחידה, אז כנראה זה ימחק את ה... מי, אתה ושרה? כן, בדיוק. שרה ואני היינו בעיקר בקורס טרור ביחד. זה מפלגה מגוונת, יש הרבה דעות. אנחנו לא דיקטטורה כמו יש עתיד או ליברמן. אתה אומר שיאיר לפיד דיקטטור? זה מפלגה שאין, מה זאת אומרת? יש שם פריימריז, יש שם ברור. ברור שהוא דיקטטור. ברור שזו מפלגה לא דמוקרטית, ובסדר, זה לא סוד. יש איזו נטייה, בגלל שבנט הוא בן אדם שאנחנו יודעים ששאיפותיו גדולות, והוא ככה התקבצה סביבו חבורה של יועצים ועדת מאמינים, וכמובן העניין החשוב מכולם הוא יוצא היחידה, כן. אז הוא בטח יש לו איזו תוכנית... וביבי יגיד לך, הוא לא ביחידה, הוא במגלן. הוא במגלן. יש איזו תוכנית סדורה שכאילו אמורה להוביל אותו סעיף אחרי סעיף, שום דבר, האיש הוא שלפן, בוא נודע על האמת, הוא נוהג בשלוף פעם אחר פעם, וגם במקרה דנן. כן, ואתה יודע מה ההבדל בינו לבין נתניהו? שבנט עוד לא הגיע לצומת שבה הוא שילם על השלפנות מחירים כבדים, כי כל הכוכבים הסתדרו בשמיים והקלפים ביד, שמכל הפליטות פעלה שראית, הוא רק השתדרג. אבל הרבה פעמים זה יותר מזל משכל. זאת אומרת, בנט הגיע למצב מאוד מסוכן לפוליטיקאים, שקרה גם ליחימוביץ' בבחירות האחרונות, והוא שהוא התאהב בשגיאות שלו. כן. וברגע שזה יכול להיות רגע אחד, יכול להיות רגע אחד שבו הכל מתהפך. אז בוא נקווה רק כן. שהתובנה של מר בנט מהסיפור הזה לא תהיה שפשוט צריך לצמצם מגע עם התקשורת. כן. כי זה מה שעושה ראש הממשלה, כפי שעמדת על כך, בהצטיינות יתרה. חשבנו פעם ששרון המציא את הפטנט הזה, אבל שרון, עד היה מתראיין פה ושם, אצל נתניהו זה לא קורה. ערב טוב, דנה. תודה רבה שאתה מצטרף אלינו ברעיון כזה. וזו הייתה הפעם האחרונה שבה ראש ממשלת ישראל התייצב לרעיון בעברית. זה קרה 3 ימים לפני הבחירות האחרונות, מאז במשך שנה תמימה, בנימין נתניהו לא עונה על שאלות. תודה רבה. תודה רבה. בשפות אחרות, אגב, נתניהו דווקא נדיב בהרבה. בשנה האחרונה ראש הממשלה העניק ראיונות לתחנות טלוויזיה מסביב לגלובוס, תוכניות בוקר בארצות הברית, אחד על אחד באירופה. אפילו האיראנים שומעים את נתניהו ב-BBC בפרסית. You, the people of Iran. You, the Persians. You don't want them to have these nuclear weapons. אלה מספרי הראיונות שהעניקו בשנה האחרונה מנהיגים בעולם. נשיא ארצות הברית אובמה עם 95 ראיונות בתקשורת המקומית, הקנצלרית הגרמניה מרקל עם 52, נשיא רוסיה פוטין 8, נשיא סוריה בשאר אל-אסד עם 5 ראיונות לעיתונות המקומית, וראש ממשלת ישראל 0 ראיונות. כן, אז ראש הממשלה לא... טוב באמת לשמוע את הקול שלך בתוכנית הזאת, באמת. זה חסר, זה אלמנט. חסר, אלמנט חסר. היינו בישיבת מערכת, והרגשנו שזה הדבר המרכזי שחסר. אבל תראה, לא רק זה חסר, יש הרבה מאוד פוליטיקאים שכשאתה אומר, אולי יגזרו על עצמם קצת שתיקה. קצת שתיקה, בתור עיתונאי. שמענו אותם די ויותר, כן? שמענו אותם ללא ערב. שרון על שמעון חמו. וזה יהיה הקטע בשבוע הבא, אגב, אז תתכוננו. נכון. ציפי לבני התראיינה בפגוש את העיתונות בשבוע האחרון. זה קורה לה מדי פעם. כן, כן, קורה. ואיכשהו עמות הסיפים לא רעדו. לא, אבל הכותרת המשמעותית שהיא נתנה, שזה קצת, אתה יודע, המשבר בנט מאפיל על העובדה, שלא רק ששום דבר לא קורה, עכשיו גם השרה הממונה על המסע ומתנים הפלסטינים, עוקפת אותו מימין. מודה ששום דבר לא קורה שם. הוא ימשיך לדבוק בעמדות שהן עמדות שלא מתקבלות לא רק על דעתנו, אלא גם על דעת העולם, אז המחיר יהיה מחיר שהפלסטינים ישלמו. אוקיי, אז באמת שבת אתה יחד איתי מהקרמטוריום באושוויץ. אי אפשר באמת, אי אפשר להתעלם מההודעה הזאת. בוא באמת, לדעתי לכולנו יש גם את ההודעה הזאת עדיין באייפון. אני חושב שזאת הודעה ששווה לקרוא אותה. כן, אז בוא באמת... הודעה, תראה, הודעה שאתה מבין שני דברים. אחד, על חשיבותה של הרגישות. באמת, הרגישות הקפדנית שבה הכנסת מנסחת את דעותיה. הודעת מנכ"ל הכנסת... והשני, אוקיי, תקריא. הודעה מספר 6, הודעה מנכ"ל הכנסת, לכל הקבוצות נא להגיע בדחיפות לקרמטוריום על יד החניון באושוויץ.
כן. כשאומרים לך להגיע בדחיפות לקרמטוריום, אתה מגיע בדחיפות לקרמטוריום. תראה, וגם אתה יודע שבאמת הנוכחות של כ-15,000 דוברים מטעם הכנסת עשתה את שאלה במשלחת, כי באמת, באמת, ההודעה להתעלות נוסחה בקפידה. אוקיי. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו אחר. להוציא את היציאה הזאת שכנראה נבעה מחוסר שימת לב, היה אירוע מכובד. יוצא דופן, זאת אומרת, באמת אתה רואה את האנשים שאתה מסקר אותם בדרך כלל בשלוליות הפוליטיות האלה, נמצאים בסיטואציה כבדה, במקום שבו אתה יודע, נגמרות המילים והכל. וזה הייתה אולי הכנה טובה למה שקרה בהמשך, לא? כן, ההמשך היה של כמה להתקע? 8 שעות... אני דיברתי על אנדריה בוצ'לי. אתה דיברת על זה? כל אחד והצלקות שלו, כן. בדיוק. קודם כל, יש אירוע, משהו הזוי, סליחה שאני אומר את זה בזה, שמשלחת כל כך חשובה של הכנסת, צריך לממן אותה מיליונר זר. זה נראה לי תמיד יש טעם לפגם, שלא לדבר על מופע האימים של המיליארדר ברגע שהמטוס נתקע. כן, סטיוארט רואר. סטיוארט רואר, שבאמת לא הבין איך הכנף לא נשמעת לאותה. הוא שילם לה. זה הרי הוא שילם. זה היה מופע מרתק. אתה פספסת את הקטע הזה, הוא ישב פשוט בקדמת המטוס, ואחרי זה שאמר, טוב, אני הולך. אני הולך. לא רק זה גם, אתה יודע, יש שם באמת 20 ניצולי שואה, באמת להצדיע, בני 94. אחר בקצת מהשעות הקסומות. 9 שעות על הקרקע בקרקוב. הנה. בוקר טוב לכולם, זה בושי מדבר. אני רוצה להסביר לכם בדיוק איפה אנחנו עומדים, כדי שכולם יבינו. אין היום שיחת בירור עם ראש הממשלה? עמית, העסק לא במריא. פשוט לא. זה נראה לך מזימה זדונית או להפך תכנון... הכל בסדר. אנחנו... יש לנו הרבה סבלנות. נפתלי, הכל זה קונספירציה. איפה האופוזיציה כשצריך אותה? נפתלי, שאירו אותה, שאירו אותך, אני כבר מהים שלהם. לא, לא, לא. אנחנו בקינה מהרגע שנכנסנו, עד אחרי שכל המטוס היה ער, אני מעריצה אותך על השם. ואתה צריך לראות אותי איך אתה עושה את זה. זה, יודעת, זה אנשים שרגילים לישון בטיעון. הוא יודע מה מחכה לו פשוט, שהוא נחת שיחת נזיפה עם ביבי, עדיף להישאר פה, תקוע איתנו עד שעות. תמר עשיתם התנחלות, ברור. בטח, גבעת, מה אתה מדבר? גבעת התמר. יישוב מסגזג. מה, זה שני קרוונים על זה? לא, מה קרוונים? זה מאוד השלושה. זה שלושה. אל תהיה אנטישמי. איזה שמאלניות. ברוך אתה, אדוני אלוהים יכול העולם, נותן לה יעף כוח. איבדת תחושת זמן? יש מצב שאני יכול ללכות במחלת הישבנות. יש מחלה כזו. לא, אבל פוליטיקאים חסינים מפניה. כן, אבל אתה יודע, יש וירוס קטלני. במשך השעות הארוכות של ההמתנה התפתח פה הוואי וחברותה. אחד מאחל לשני איחולים, והאיחול הפופולרי ביותר כרגע הוא שלא תיגמר לך הבטריה בסלולר. טוב, אנחנו ממשיכים בפינתנו, שכבר יש פה, רק בשבוע שעבר זה הרעיון, והנה כבר סי-ג'י. חבצלת השרון. וכמו שהבטחנו, אנחנו נמשיך מדי שבוע, לדעתי עד אין קץ. שמע, הארכיון מלא וגדוש, ואני מדבר איתך על שנות ה-90 ומעלה, אני לא מדבר איתך על לפני עוד. עכשיו היום אנחנו נביא קטע שבלי לתאם מראש, שנינו אמרנו בחדר העריכה, שהוא אולי הקטע שבו התחיל, בוא נגיד, התחילו דרכם של נתניהו, של שרון והמתנחלים להיפרד. והרקע הוא פיגוע נורא שבו... פיגוע ירי. פיגוע ירי שבו נרצח קצין הביטחון של המועצה האזורית שומרון לדעתי, גלעד זר. אחרי שכבר הוא שרד ניסיון התנגשות אחד, עושים לו וידוא הריגה, ושרון מגיע לבית ידידו הגדול, משה זר, סוחר הקרקעות הגדול, ובעצם הוא מגיע... לנחם את האבלים. כן, הוא מגיע בתור ראש ממשלה, מאוד ימני, בשיאה של האינטיפאדה השנייה, והתמונות, תראה, הם ללא ספק נחרטו בזיכרון. תגיד לי, ארי! תגיד לי! לא רואים לנו על הבתים! 8 חודשים! איפה אתה? מאיפה? לא נמשיך לסבור בתים! נמאס! לא בחרו אותך בזמן של שלום. לא בחרו אותך בזמן רגוע. שמו אותך כי יודעים שאריק שרון יודע לעשות מלחמה. המערכה הזאת היא מערכה מורכבת. יש בה היבטים רבים והיבטים שונים. גם דמיר אותך. אני צריך לדעת ולהחליט מתי לעשות
את מה שאני חושב שצריך לעשות. אי אפשר לחכות לעיתוי על הדם שלה. ארי, כמה עוד גופות אתה יכול לסבור על ידי לך? אתה ממליץ לנו לא לנסוע בינתיים בכביש. עכשיו, מה אתה רואה כאן בקטע הזה? חוץ מגסות רוח וחוצפה של אנשים שאומנם חרב עליהם עולמם, אבל יוצאים נגד האיש שבא לנחם אותם. אתה רואה את ממש את המחשבות של שרון רצות בזמן שהוא שותק. בזמן שהוא שותק אתה רואה את המחשבות שלו רצות, ואז הוא מבטא גם את, אני צריך להחליט מה לעשות. אתם תדברו, ואני אחליט מה לעשות. כן, ומה שהוא החליט לעשות בסוף, הדרך שלו להתמודד עם זה הייתה קצת אחרת, משום משפחת זר חשבה, תראה, משה זר אמר אז, אני מכיר את האריק, הוא היה קצין זה, אני מכיר אותו עוד מאז, והוא גנרל, הוא רוצה לנצח במלחמה, גם במחיר פחת של 2% במספר החיילים, ואנחנו לא רוצים ש2% האלה יהיו שלנו. כן. זה מה שהוא אמר, זאת הייתה המחלוקת, עד שדרכיהם נפרדו. שבועות ספורים, זמן קצר מאוד אחרי האירוע הזה. זה היה בחודש מאי, לדעתי. מאי 2001, בתחילת יוני 2001, הפיגוע הנורא בדולפינריום, ראש הממשלה מגיע לבקר את הפצועים באיכילוב. עכשיו תשים לב, תחילת המשפט הבא נחקקה ונחרטה בזיכרון של כולנו, אבל תשים לב לסוף המשפט הבא, ותעשה את ההשוואה בין מה שראינו מקודם למה שנראה עכשיו. גם איפוק הוא מרכיב של כוח. אם יש דבר שצריך לעורר כבוד וערכה, זו ההתנהגות, הן של הפצועים והפצועות. ההתנהגות העצורה הזאת, התנהגות אצילית של אנשים שזה מקרוב באו ארצה, לראות את הדבר הזה, צריך לשמש סימן ואות לדרך של התנהגות אצילית, מאופקת, כי רק כך אפשר לעמוד במערכה הקשה הזאת וגם לגבור על אויבינו. וכשהוא אמר את זה, הוא בעצם התכתב עם מה שהוא חווה בבית שבוע או שבועיים קודם. משפחת זר, והסוף ידוע, בסוף האיפוק נגמר, ולא הוכח אגב שאיפוק זה כוח. טוב, שולמית אלוני הלכה לעולמה. היא לא סברה שאיפוק זה כוח, ותמיד אמרה מה שהיא חושבת, עד שזה עלה לה במחיר כבד. יש קטע מופלא משיחה שלה עם שלי יחימוביץ' והכל דיבורים, שאמרה באיזשהו שלב הבנתי, אמר לי אריה דרעי, שהוא לא היה דורש לעולם את הדחתי משרד החינוך, אלמלא אמרו לי חברים במרץ, תדיח עוד, תקרא, אנחנו נגבה אותך. ומשלל ההספדים והסיכומים אחרי פטירתה, אתה מבין כמה זה היה פצע צורב, ההדחה הזאת משרד החינוך בשנת 93. זאת אומרת, שכעבור שנה רק, מרגע שהיא מונתה לתפקיד וחשבו שהגיעה למנוחה והנחלה, פינו אותה, יריביה וחבריה כאחד. ליוסי שריד יש הרבה תכונות מופלאות, אבל אחת הבולטות שבהן היא יכולתו לשכתב את ההיסטוריה. הוא הרי בגללו יהודך, נכון. הוא מעולם לא הצליח, 3 פעמים הוא ניסה, והוא לא הצליח שחזר את ההישג שלה בלשון המתה, אבל עכשיו, לפי ההספדים, תשמע, זה נראה כאילו בכלל, הוא ביקש ממנה להישאר ולא הסכימה. שולמית אלוני, הנה. היא הייתה מאוד דעתנית, ונלחמה על דעותיה, ושמה לעצמה לשנות את הנורמות בחברה הישראלית, מבחינת זכויות האדם והאזרח. אני גאה שאני עומדת היום בראש מפלגה שהיא בעצם ממשיכה דרכה. שנו אותה, לא סבלו אותה, והיו רבים שאהבו אותה, אבל דבר אחד אני יכול להבטיח לך, אף אחד לא נשאר כלפי האדיש. אתה להגיד חרא? אז אמרתי. סובב אותה מסמריאת! השבוע הודעתי מפורשות שמורה שיביע דעה בשיעור, התלמידים יוכלו לפטר אותו. טוב, אני בטוח שהתלמידים מאוד אוהבים את זה. התלמידים מתים עליי, ולא פלא. תמיד הייתי המסדר, תמיד הייתי מספר אחת של הקומזיץ. בוא, תן לי להעיף לך את האולפן. בוא, תן לי לתת בראש עם איזה גרוב לא נורמלי. אין צורך. תן לי. יש איזשהו זמר שאתה אוהב? אני מתאר לעצי שהם ישמחו לשמוע את ג'סטין טימברלייק נגיד. חנן יובל איטיז. ליל חניה, ליל פלנר, ליל שחקים רקועה. כן, הרמת, הרמת. אדוני, הרמת, בוא נרגיע, אנשים פה, אתה יודע, שלא חס וחלילה. ממש סליחה, איבדתי ככה את הראש, אתה יודע. אין מה לעשות, זה מה שקורה כשהטירוף הזה פוגש את שירות נט. טוב, בוא נדבר קצת על שר החינוך. כן. תשמע, שר החינוך, אם להשוות אותו ליצן בקרקס, חלילה כמובן לא שאני רוצה לפגוע
בשני הגורמים, הוא כרגע בג'אגלינג. כל הזמן הוא מצרף עוד כדורים. ביטול הבגרויות, איך אומרים, שיח משמעותי או משמעות שיחית. החופש הגדול, לקצר, כן. אבל בסופו של דבר, דרכה של פוליטיקה, זה שאתה צריך גם את כל הכדורים האלה להתנהל איתם, ובסוף להביא הצלחות. וכרגע פירון הוא השר הפופולרי בממשלה, ללא ספק, זה שקר של משאל חם גם. נכון, אבל בסופו של דבר המבחן הוא לא עכשיו, המבחן הוא בעוד שנה, שנתיים. וכמובן שבמבחן התפקוד, כאשר הדבר נוגע לאדם ורטה, לכאן או לכאן? לכאן או לכאן, הוא קשל כישלון חרוץ, אומרים הוא היה בחוץ לארץ, ברור. באמת, אי אפשר, הטלקס לא עבד, אתה מבין? יונת הדואר היא נפצעה, הכנף שלה, קרה למה שקרה, הכנף של ישראל. קווי הטלגרמה קרסו בשל השלם. הטלגרמה, זה הכל, תשמע, באמת, זה כל כך מגוחך. אתה שר חינוך, הארץ רועשת על סיפור שבמרכזו מורה ותלמיד, תגיב, תתייחס. הרי מורשת יש עתיד נמצאת כאן במצוקה. כי הרי מה זה מורשת יש עתיד אם לא להיכנע לפופוליזם? וכאן יש שני גנים פופוליסטים. כן. גל אחד בפייסבוק. הרי מאיפה זה התחיל? מסתדרות זה פייסבוק, תפטר אותו, הוא לא ציוני. ספיר סבח. גל שני, פופוליזם שמאלני, שאומר מה פתאום, זה מאז דחה, הוא לא הייתה כזאת סתימת פיות. כן. ו... בקיצור, אז אדוני השר... אבל עכשיו, אגב, הוא הודיע שזה לא ראוי לפטר. לא, הוא לא הודיע שזה לא ראוי, הוא אמר לא אהבתי. לא אהבתי. כמו שהוא לא אהב את מה שעוללו לאותה תלמידה מעצבנת שלא נעלה לעשות בגרות בספרות. באמת, שהגיע הזמן, באמת. שהגיע הזמן באמת שמישהו יעשה לה משהו, כן? תקבל אפס, זהו. טוב, עכשיו... בוא נדבר באמת על אוכלוסיית הטרנסג'נדרים. אבל לפני אוכלוסיית הטרנסג'נדרים, אני חייב להראות לך את... באמת לחתום את השיחה. בקטע שלא שודר כאן, אנחנו חושפים אותו לראשונה. לראשונה, כן. אדוני יושב ראש, כנסת מכבדה, מטרת הצעת חוק זו להתמודד עם שתי תופעות חמורות של החדרת חפצים אסורים בבתי סוהר. מה מצחיק, כבוד השר? האחת, תופעה הולכת וגוברת של החדרת חפצים מסוכנים לבתי סוהר שיש בהם כדי לסגר ולפגוע בחיי אדם. די, נו, גפני, מספיק. לא, רבות. האחת תופעה הולכת וגוברת של החדרת... ועכשיו במעבר מתבקש לאוכלוסיית הטרנסג'נדרים, כפי שאתה רואה, צוות הגרפיקה שלנו התעלה על עצמו פעם נוספת. זה מה שקורה כשהליברליות הנאורה של ישראל ביתנו פוגשת את המאה ה-21. הם ירדו מרכביהם בסמוך לטרנסג'סטרית, אני מקווה שאני אומר נכון, לא? טרנסג'סטרית. מה? מאיפה זה לקוח? טרנסג'נדרית. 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 תושבת העיר יפו, כן? מיכל. הרגע הקסום הזה שדרי כבר רוצה להסביר, אבל אז הוא קולט שהמצלמות עליו... הוא מעדיף לא לדעת, כן. אני לא יודע, כמו שמורים בתיכון דתי, אומרים שלומי ארצי, שלא ירדו חלילה שהם בקים באבלי העולם הזה. כן, כן. וזה שלומו ארצי, כן? כן. טוב, אוכלוסיית הטרנסג'נדרים, לאוכלוסיית הטרנסג'נדרים שלום. תראה, מה שאפשר להגיד על עדי קול, שחוותה חוויה טראומטית, היא פתאום גילתה בטעות שראשה עומד להיות מותז שנית, אבל בטעות, בגלל הימנעות בהצבעה. אנחנו עוברים להצבעה על ההצעה של השר להפוך את זה להצעה לסדר. בעד 60, מתנגד אחד. מי הוא? עדי קול, חברת הכנסת, הצביעה בטעות נגד. נא לא להעניש את עדי קול. כל האנשים, מכל האנשים דווקא היא מתבלבלת. בא הסדרן לקחת אותה לגרש אותה מהכנסת. כן. כן, טוב, ומכאן... ואגב טיבי, אגב טיבי? אם כבר טיבי, כך נראית התנהלות ממלכתית של יושב ראש כנסת, שבאמת, אתה לא יכול לזהות את עמדותיו גם ממטר. הנה. היום העלה ראש הממשלה נתניהו סטטוס שבו הוא כתב שעדכנתי את ראש ממשלת קנדה סטיבן הרבר שבניגוד לטענות שלי, כלומר של חבר הכנסת טיבי, בבית של חבר הכנסת טלב אבו עראר התגלה חשמל ומים. אז אני רוצה להוסיף, אתה תרשה לי חבר הכנסת טלב אבו עראר, אני הייתי אצלו, יש אצלו דלתות בתוך הבית מעץ,
יש ברזים. ברזים. יש ברזים. יש שטיח. יש שטיח. והאיש הזה, טלב אבו עראר, נושם חמצן כמו כל אחד מאיתנו. חבר הכנסת טיבי, שזה לא מה שאמרת. אתה אמרת שחבר הכנסת טלב אבו עראר בכפר שלו ובבית שלו, ואמרת את זה בקול רם לפני כל המליאה. זה מה שאמרת, הדברים מוקלטים, שיקרת לפני כל המליאה, ביישת את המליאה, התנהגת כבן אדם חסר כבוד, הסרת כבוד מן הבית הזה ומעצמך. אני קורא אותך לסדר פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, צא החוצה. כי אפשרתי לך לקרוא קריאת ביניים, לא אומרים ליושב ראש שיקרת, צא החוצה. אגב, לפי החלטת ועדת האתיקה, אסור לעשות פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית. זה היה נועל דליה איציק, וכמו שהיא לא פה, גם הוא לא פה. אני רוצה להגיד לך משהו על אחמד טיבי. כן, בבקשה. יש לו משפט שהוא אוהב להגיד הרבה פעמים על מירי רגב ועל אחרים, לקחת את הכדורים, לא לקחת את הכדורים. לא יודע, אני עוקב אחר בשבוע האחרון. אתה לא בטוח שלקחת. עם הסיפור הזה עם הרפר, שלא הוסיף כבוד לאף אחד, כן. כשהוא קטע את נאומו של ראש הממשלה הקנדי. לא, אני רק חושב מה באמת עם פייגלין היה קוטע את הנאום של של אובמה. של הרפר, או של אובמה, או של כל אחד אחר. בקיצור, ידיד המחלקה, אמר טיבי, מתבקש... מחלקת ערוכים בזוג אופרת, כן? מתבקש טיפה להירגע, כן? ועם הקריאה הנרגשת הזאת אנחנו מסיימים. תודה רבה לכם, ונשוב בשבוע הבא עם אורח. הפעם עם אורח. הפעם עם אורח, ופשוט יש לחלקנו משימות התנאיות כאן לבצע. אמת. עד אז. טוב, אז שבוע הבא להתראות.